מה זה? חייב להתחיל להתאמן. טוב, אז... טוב. אז ממחר. ממחר. נתחיל להיות בן אדם, אני אתפוס את עצמי בידיים, נתחיל לאכול בריא. כן, ממחר. ממחר אני קמה מוקדם, אין. חייבת לעשות יוגה, לפחות פעמיים בשבוע. לפחות פעמיים בשבוע, נאכל ארוחת בוקר, כמו בני אדם. טוב, אולי בסוף השבוע. אולי בסוף השבוע אני אצא קצת מהעיר, נראה קצת ירוק בעיניים, סוף סוף לשנות קצת. שינויים גדולים מתחילים בדברים קטנים. ויסוצקי, לחיות נכון.